שלום, אני יערה חן ואני פיזיותרפיסטית התפתחותית בקליניקה אבני דרך. בסרטון זה אסביר למי כדאי לפנות כשאתם יודעים או חושדים בבעיית הטורטיקוליס אצל התינוק שלכם. אתחיל מכך שאנשי המקצוע העיקריים שמורשים ונכונים לטפל בבעיה הם פיזיותרפיסטים התפתחותיים. הכשרה של פיזיותרפיסט התפתחותי בארץ כוללת תואר בפיזיותרפיה של 4 שנים באחת מהאוניברסיטאות המוכרות, קבלת רישיון ממשלתי מטעם משרד הבריאות לעסוק במקצוע פארה-רפואי, עבודה ביחידה להתפתחות הילד בבתי החולים ובקופות החולים, ויציאה לקורסים ממוקדים וימי עיון בתחום הילדים לכל אורך הקריירה. בשונה מאנשי טיפול אחרים, פיזיותרפיסט התפתחותי מסתכל על התינוק בצורה רחבה ולא רק נקודתית על הצוואר. הפיזיותרפיסט ידע לזהות את מקור הבעיה, האם היא שרירית, האם היא תנוחתית או נוירולוגית, וידע למקד את הטיפול הספציפי למקרה, כך שיהיה אפקטיבי והבעיה תיפתר בזמן קצר ככל הניתן. בנוסף, תהיה הסתכלות על התפקוד ההתפתחותי הכללי של התינוק, תוך התייחסות למוטוריקה הגסה, העדינה, המשחק והתקשורת. במידה ועולה חשד במקרה לא קלאסי, כמו בעיה נוירולוגית רחבה יותר, פיזיותרפיסט התפתחותי ידע לאיזה גורם רפואי להפנות, עם פירוט הבדיקה והמלצות רלוונטיות להמשך הבירור. לסיכום, הגורם הנכון שעבר הכשרה מספקת על מנת לאבחן ולטפל בבעיית הטורטיקוליס הוא פיזיותרפיסט התפתחותי. כדי לא לבזבז זמן ומשאבים על טיפול לא רלוונטי, אני ממליצה לפנות ישירות לערוץ טיפולי זה, שכן הבחנה וטיפול מוקדמים במקרה קריטיים להצלחת הטיפול. תמיד דעו מי מטפל בילדים שלכם. זו לא בושה לבקש לראות תעודות ולשאול שאלות למען בריאות ילדיכם, זוהי אחריותכם. בסרטון הבא אלמד אתכם איך אתם יכולים בבית, בעזרת תרגילים פשוטים, לשפר את מצב הילד עד שתגיעו לאבחון ספציפי. נתראה. יערה חן, פיזיותרפיסט התפתחותית בקליניקת אבני דרך שנמצאת במושב עין העמק.